ברוכים הבאים למרכז התצוגה והייעוץ המשודרג של יד שרה. המתנדבים במרכזי התצוגה מספקים לאנשים עם מוגבלות פיזית מידע והדרכה על מאות אביזרים ופטנטים שיחשפו בפניכם פתרונות שיסייעו לתפקד בחיי היומיום בבית שלכם בסביבה הטבעית. המרכזים בנויים כדירה לדוגמה, כוללים פרטי ריהוט ואביזרי עזר שיקומיים עם אפשרות להתנסות באופן אישי ולהתאים את הסביבה לצרכים שלכם. מוזמנים כאן לבית יד שרה בירושלים או לכל אחד ממרכזי התצוגה ברחבי הארץ. בהצלחה!